שלום לכולם, שמי גיא יאוס ואני מהנדס אפליקציה בתחום 3D פרינטינג בחברת סיסטמטיקס. במהלך הוובינר נדבר על טכניקות חיבור חלקים מודפסים, כלומר נעסוק בעיקר בחיבור באמצעות קשיחים, ברגים, אומים ואינסרטים, וגם נדבר קצת על שימוש בדבקים. נתחיל עם הגדרת הצורך לחיבור של חלקים מודפסים, ולאחר מכן נבצע סקירה של מגוון טכניקות לחיבור חלקים באמצעות שימוש בקשיחים. לסיכום נבצע השוואה בין הטכניקות השונות. בחלק האחרון אנחנו נדבר בקצרה על סוגי דבקים לחיבור חלקים מודפסים ולאחר מכן יהיה זמן לשאלות שנענה על כל השאלות שלכם. אוקיי, okay. אז בואו נתחיל. קודם כל נגדיר את הצורך בחיבור של חלקים. למעשה, למה אנחנו בכלל זקוקים לזה ומה המוטיבציה שלנו ללמוד על הנושא? הצורך הבסיסי ביותר הוא ממשק בין חלקים. כלומר, אנחנו מייצרים חלק כלשהו בהדפסה תלת-ממדית ואנחנו מעוניינים לחבר אותו לחלקים אחרים בסביבה. ניקח לדוגמה את החלק הבא. זה איזשהו חלק שלצורך העניין מודפס בהדפסה תלת-ממדית ואנחנו מעוניינים לחבר אותו לחלקים אחרים בעולם, כך שהוא חלק ממכלול של חלקים. מטרת החלק היא לטייל זרימה של זורם כלשהו ולמדוד את ספיקת הזורם. ניתן לראות שבחלק יש בליטה עם קדח שאליו מתחבר חיישן. בפלנג' העליון יש קדחים עם תבריגים, ובפלנג' התחתון יש קדחים עוברים שדרכם מתחברים ברגים עם אומים שמעדקים את החלק למישור אחר. כלומר, זה דוגמה של צורך להתממשקות של חלקים כך שהם יהיו פריקים ומדגים שימוש בברגים בטכניקות שונות. דוגמה נוספת היא כאשר יש מכלול של חלקים שצריכים להתחבר יחדיו, כלומר הרכבה. אנחנו צריכים שהחלקים יהיו פריקים, שיהיה ניתן להכניס לתוך החלק לדוגמה רכיבים אלקטרוניים, או לאפשר איזושהי תנועה יחסית באמצעות מפרקים, ולכן אנחנו חייבים שיהיה מכלול של חלקים ולא חלק אחד סוליד. בדוגמה ניתן לראות חלק שהודפס במדפסת פורגד, שמורכב מהרבה מאוד חלקים שמתחברים יחדיו באמצעות ברגים. צורך נוסף שרלוונטי מאוד להדפסה תלת-ממדית הוא פיצול של חלק בגלל מגבלת גודל הדפסה. אנחנו יודעים שלמדפסות תלת-ממד יש מגבלה של נפח הדפסה שהן מסוגלות להדפיס ובדרך כלל הנפח לא גדול ולכן הרבה פעמים קורה שיש חלקים שהם גדולים מדי ולא ניתן להדפיס אותם כיחידה אחת. לכן הפתרון יהיה לפצל אותם למספר חלקים שהם בגודל בר הדפסה. לדוגמה, ניתן לראות בחלק הזה שהוא למעשה זיווד של פלסטיק של מסך LCD שמורכב מיחידה אחת. אילו יכולנו להדפיס אותו כיחידה כי אחת זה היה מצוין, כי בסופו של דבר כך נרצה לייצר אותו. אבל בגלל מגבלת גודל של מדפסת התלת מימד, אנחנו חייבים לפצל אותו. במקרה הזה, פיצלתי אותו לשני חלקים שמחוברים יחדיו באמצעות ברגים. ניתן לראות את המישורים שבחרתי לחתוך ולהוסיף קדחים לאחר ההדפסה. על ידי שימוש בברגים ניתן לחבר את החלקים לחלק אחד שלם. הערה לגבי הפיצול, היה ניתן לבצע את הפיצול בדרך אחרת, לדוגמה שימוש בזנב סנונית, כך שלאחר הדפסה יהיה ניתן לחבר את החלקים באמצעות הדבקה. צורך נוסף שרלוונטי מאוד לטכנולוגיה מסוימת של הדפסה, טכנולוגיית FDM, הוא פיצוי עבור אניזוטרופיות. בטכנולוגיית FDM, החלקים המודפסים הם אניזוטרופים. מה זה אומר? זה אומר שהתכונות של החלק הן תלויות כיוון. איזו זה אחיד וטרופי זה כיוון. כלומר, כשאנחנו אומרים על חלק שהוא אניזוטרופי, זה אומר שהתכונות שלו אינם זהות והן תלויות כיוון. אם אני מעמיס את החלק בכיוון שהוא ניצב למישור ההדפסה, ניצב לקווי השכבות, החלק ייכשל בעומס נמוך יותר לעומת מצב שבו אני אעמיס את החלק בכיוון שהוא מקביל למישור ההדפסה, מקביל לקווי השכבות. ניתן לראות בדוגמה מודל מתיחה שמודפס באוריינטציה אופקית, בזווית ובאוריינטציה אנכית. המודל החזק ביותר הוא המודל שהודפס בצורה אופקית. אז איך אפשר להתגבר על האניזוטרופיות באמצעות שימוש בקשיחים? אז הנה לנו דוגמה, להלן חלק שהודפס בטכנולוגיית FDM, כאשר זה המישור שמקביל למשטח ההדפסה, ביישום של החלק, החלק רתום בקדחים שמסומנים בחץ ירוק, ומופעל עליו עומס בכיוון שמסומן בחץ אדום. בסיטואציה הזו, בעקבות ההעמסה, נוצרת כפיפה שרוצה להפריד בין האזור התחתון הרתום לבין האזור העליון. ככל הנראה, הכשל יגיע מכאן. הכשל יהיה כשל של דלמינציה, כלומר, היפרדות שכבתית. אז איך ניתן לשפר את החוזק של החלק הזה? על ידי זה שנשתול בחלק ברגים שעוברים דרך החלק, הם לא מתחברים לבסיס, הנה הברגים, הם לא מתחברים לבסיס הרתום, אלא רק עוברים דרך החלק ומחזקים אותו. ניתן לראות שימוש בתבריג insert home, הנה הוא כאן, שנדבר עליו במהלך הוובינר, ואת הבורג שנכנס מלמעלה, הוא כביכול מהדק את השכבות של החלק, ולמעשה על ידי כך נושא במאמצים ומשפר את החוזק של החלק. אוקיי, okay, אז אלו הטכניקות שנזכור במהלך הוובינר. בתמונות ניתן לראות מודלים מודפסים שמדגימים שימוש במגוון שיטות חיבור. ניתן לרא לראות כאן שיש פה תבריג שהוא הודפס, זה תבריג שמידלנו אותו בתוכנת הקאד והודפס כפי שהוא במדפסת. יש פה איזשהו או"ם שהוא כלוא, הוא בתוך קדח אה, שמחזיק את האו"ם, גם כאן בדוגמה הזאתי. יש פה שימוש באינסרטים, זה אינסרט שהוא בעצם אה, תותב הברגה שנכנס באמצעות חום, אפשר לראות פה גדלים שונים, זה לדוגמה M3, M4, M5, אה, יש פה שימוש בהברזה, זאת אומרת יש פה איזשהו תבריג שאנחנו מכינים, מדפיסים קדח מכין ויוצרים הברזה, אה, ויש פה שימוש גם בבורג פלסטיק קודח, שזה בורג שיוצר ממש את התבריג תוך כדי אה, הברגה של הבורג. אז מצד שמאל זה חומר שהוא חומר תרמופלסטי, הודפס במדפסת FDM, מצד ימין זה חומר שהוא חומר תרמוסטי, הודפס במדפסת uh, SLA. החומרים האלו נהגים uh, בצורה קצת שונה, ואנחנו קצת נדבר על זה במהלך ה-Webinar. אוקיי, אז נתחיל ונדבר עם הטכניקה הראשונה, שהיא בעצם הדפסה של תבריג. בטכניקה זו אנחנו יוצא, יוצרים את התבריג באמצעות מידול תלת-ממדי של התבריג בתוכנת קאד. והדפסת המודל יחד עם התבריגים. בשקף הבא אני אראה כיצד ממדלים תבריג בקלות בתוכנת SolidWorks על ידי שימוש בפונקציית התבריגים. מבחינת חוזק, התבריג המודפס הוא נחשב לחוזק נמוך. כשאני אומר חוזק נמוך, אנחנו בעצם נראה בסוף הוובינר, לקראת סוף הוובינר, איזשהו שקף מסכם שמשווה בין uh, טכניקות התבריגים. ואז אנחנו נראה מה המשמעות של אה, חוזק נמוך, אבל כשאני אומר חוזק נמוך זה בהשוואה לטכניקות אחרות שאנחנו נראה בהמשך. אז החוזק של תבריג מודפס הוא נמוך מאוד, וזה תלוי גם מאוד בסוג החומר. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו מדפיסים אה, תבריג בחומר שהוא PLA, אה, ומדפיסים תבריג בחומר שהוא נקרא אוניקס, שזה ניילון 6 עם סבי פחמן קצוצים, מן הסתם שהחוזק של התבריג שהוא מודפס בניילון יהיה חזק הרבה יותר לעומת ה-PLA. אבל יחד עם זאת, באופן כללי זה נכון לומר שהחוזק של תבריג מודפס הוא נמוך מאוד. מבחינת מחזורי הידוק ושחרור, הכוונה לכמה פעמים אני יכול אה, להדק ולשחרר את הבורג. אז תבריג מודפס הוא מתאים למספר נמוך של מחזורים. אני לא יכול להשתמש בו אה, הרבה פעמים, להכניס ולהוציא את הבורג. מכיוון שהוא לא מתאים לזה, יש שם שחיקה שנגרמת בתבריג ובנוסף התבריג הזה הוא לא הכי אידיאלי. בעצם זה שהוא מודפס לחלוטין, הגיאומטריה שלו היא לא מושלמת ולכן החיכוכים יכולים להיות גבוהים באזורים מסוימים ונמוכים יותר באזורים אחרים ולכן ההתפלגות, העומסים שם היא לא אחידה כך שזה גורם לזה שהוא לא מתאים לשימוש רב פעמי מבחינת נוחות ביצוע, הוא קל מאוד לביצוע, הדבר היחיד שנדרש הוא בעצם מידול התבריק בתוכנת הקד, שאנחנו נראה איך עושים את זה, זה פונקציה שהיא די פשוטה, ולא נדרשים שום כלי עבודה ושום עיבוד משלים לאחר הדפסה, אנחנו פשוט מקבלים את התבריג כפי שהוא מהמדפסת. כשל אופייני, הכוונה למה הכשל שיגרם לי, כתוצאה מהפעלה של עומס גבוה. על החיבור עם התבריג. אז מה שיקרה פה זה בעצם שהכריכות ייגזרו, זה הכשל האופייני של תבריג מודפס, ובשימוש חוזר אנחנו נראה שחיקה של התבריג. אז מבחינת הדפסה של גודל מסוים, זה מאוד מאוד תלוי בביצועי המדפסת ובאוריינטציית הדפסת התבריג. מה זה אומר? מבחינת גודל, יכול להיות שהמדפסת... מסוימת יכולה להדפיס נניח גודל M3 ומדפסת אחרת יכולה להדפיס M10. Ee, ככל שמדפסת בעלת ביצועים גבוהים יותר היא מסוגלת להדפיס תברגים עדינים יותר ומדויקים יותר. לדוגמה במדפסת SLA אנחנו יודעים שאפשר להדפיס תברגים בגודל M3 ומעלה כאשר במדפסות FDM זה מאוד מאוד תלוי בביצועים של המדפסת יכול להיות שזה גם יהיה M3, אבל לרוב זה M4, M5 אה, ומעלה, וגם מידת הדיוק של, של התבריג אה, היא תלויה מאוד בביצועים של המדפסת. גם אוריינטציית החלק משפיעה מאוד על הביצועים של התבריג. ניקח לדוגמה את החלק הזה. יש לנו פה תבריג אנכי, שהוא אנכי למשטח ההדפסה, יש פה תבריג שהוא אופקי, הוא מקביל למשטח ההדפסה, החלק מודפס שהוא יושב על המישור הזה, ויש פה תבריג בזווית. אז תבריג אנכי יניב לנו תוצאות טובות הרבה יותר, לעומת הדפסה של קדח אופקי, ותכף אנחנו נראה איזושהי סימולציה שמראה את זה, מכיוון שתבריג אופקי הוא למעשה סדרה של מעגלים שיושבים אחד על השני, יש ביניהם איזשהו אופסט מסוים, והדפסה של תבריג אופקי, אנחנו בעצם מדפיסים פיצ'רים מאוד מאוד קטנים, פרטים מאוד מאוד קטנים. וכאשר אנחנו מדפיסים בטכנולוגיית FDM פרטים קטנים זה לרוב לא יוצא כל כך טוב, בטכנולוגיית SLA, SLA המצב הוא יותר טוב ולכן אנחנו נוכל להדפיס תבריגים אופקיים שהם יותר טובים אבל עדיין תבריג אנכי ייתן לנו ביצועים טובים יותר. כך זה נראה חתך של החלק, אפשר לראות פה תבריג אנכי, תבריג אופקי ותכף בסימולציה אנחנו נבין יותר טוב על מה דיברתי כאשר אמרתי שאנחנו מדפיסים סדרה של מעגלים או שמדפיסים כל מיני פיצ'רים קטנים אז הנה יש פה איזושהי סימולציה מתחילים עם הדפסה של בסיס יש פה אינפיל פה אנחנו מתחילים להדפיס תבריג אופקי אפשר לראות שיש פה הרבה דברים משוננים הרבה פיצ'רים משוננים זה הדפסה של תבריג בשיפוע וזה הדפסה של תבריג אנכי שיש פה פשוט מעגלים שהם יושבים אחד על השני והם באופסט מסוים ולכן הביצועים של התבריג הזה הם יהיו טובים הרבה יותר. אז בואו נראה שוב ונעצור בחלק שהוא מדפיס את התבריג האופקי, את הסימולציה בחלק שמדפיסים את התבריג האופקי. בואו נראה את זה. אפשר לראות שאנחנו מדפיסים פה פיצ'רים מאוד מאוד קטנים שבסופו של דבר הם לא כל כך ייצאו וזה מאוד מאוד תלוי בקוטר הדיזה ובביצוע המדפסת, אבל ככל שהתבריג עדין יותר, כך הסיכוי שלנו שהתבריג הזה יצא טוב יותר, הוא פחות טוב. זה אותו דבר גם בתבריג שהוא בזווית, גם פה יש לנו בעייתיות מסוימת, אפשר לראות שיש פה פיצ'רים די קטנים, תנועות מאוד מאוד קטנות שהן לא אידיאליות ל-FDM, כאשר פה אנחנו מדברים על הדפסה של צילינדרים, שזה משהו שהוא אה, הרבה יותר פשוט. אם כי גם פה יש מגבלות ואנחנו לא יכולים אה, להדפיס תבריגים עם פסיעה קטנה ותבריגים קטנים. אה, אמרתי, M3 ומעלה זה בדרך כלל המגבלה. אנחנו לא נוכל להדפיס כל כך תבריגים קטנים יותר. אוקיי, okay. אז לגבי הדפסה של תבריג זכר, כלומר בורג, יש טריק שכדאי להכיר שמאפשר ביצועים טובים יותר בהדפסה. במקום להדפיס תבריג צילינדרי בחתך עגול, מדפיסים תבריג בצורה מיוחדת שיש לו שני צדדים מישוריים, ניתן לראות פה צד מישורי וגם מהצד השני יש איזשהו צד מישורי ובכך מקבלים צורה קלה יותר להדפסה וזאת מכמה סיבות ואני אפרט. נניח שהיינו מדפיסים את התבריג בטכנולוגיית FDM, אילו היינו מדפיסים את התבריג הצילינדרי באוריינטציה אנכית בצורה הזאתי, היינו מקבלים בעצם אובייקט שהוא דק וארוך שהוא לא אידיאלי להדפסה ב-FDM משיקולי מומנטים שנגרמים תוך כדי הדפסה ובנוסף היינו מקבלים בורג שהוא חלש מאוד בגלל אניזוטרופיות. יש לנו פה את הקווי שכבות שדיברנו עליהם ואנחנו יודעים שברגים הם עומדים במאמצי מתיחה כך שהיינו מקבלים בורג שהוא מאוד מאוד חלש. בנוסף אם היינו מדפיסים את הבורג שהוא באוריינטציה מקבילה למשטח בורג שהוא צילינדרי לא בורג שטוח היינו בעצם מקבלים איזשהו אובייקט שיש לו שטח מגע קטן עם משטח ההדפסה, הוא לא היה יוצא צילינדרי מאוד, וגם יכול להיות שהיינו צריכים להשתמש בתמיכות אה, על התבריג, שזה ממש לא דבר אידיאלי. אה, ובנוסף היינו צריכים להדפיס הרבה מאוד פרטים קטנים מאוד, שזה ממש לא אידיאלי להדפסה ב-FDM. אז זוהי סימולציה של הדפסת התבריגים בטכנולוגיית FDM. אפשר לראות פה הדפסה של תבריג באוריינטציה שטוחה, התבריג השטוח, אוריינטציה אופקית למשטח ההדפסה, לעומת הדפסה של תבריג בחתך צילינדרי, חתך עגול, שהוא ורטיקלי אנכי למשטח ההדפסה. קודם כל, מבחינת זמן הדפסה, אנחנו רואים שההדפסה של התבריג הזה היא קצרה הרבה יותר. בנוסף, שטח המגע עם משטח ההדפסה הוא הרבה יותר גדול לעומת שטח המגע כאן. כמות הפרטים שאנחנו צריכים להדפיס פה היא נמוכה יותר, מכיוון שאנחנו חסכנו פה הרבה מאוד אה, חתכים של תבריגים מאוד קטנים. אה, עדיין יש לנו צורך להדפיס את התבריג הזה, שיש פה אמנם פיצ'רים קטנים, יש פה מין אה, שיניים כאלו שיוצרים את הפרופיל של התבריג, אה, מזה לא הצלחנו לברוח. אבל עדיין מבחינת חוזק אנחנו נקבל פה חוזק הרבה יותר גבוה מכיוון שקווי השכבות פה הם בעצם מקבילים למאמצי המתיחה שיפעלו לבורג בעוד פה בתבריגה שהודפס בצורה אנכית עומס המתיחה יגרום בעצם להיפרדות שכבתית ואנחנו נקבל חוזק נמוך הרבה יותר רק נציין שברוב המקרים אנחנו נרצה להשתמש בברגים סטנדרטיים, מכיוון שברגים זה משהו שהוא מאוד זול, מאוד זמין ומאוד חזקים, ולכן אנחנו נשתמש בהדפסה של תבריג זכר, הדפסה של בורג, רק במקרים שאנחנו ממש חייבים אותם. הטכניקה הבאה שנדבר עליה היא הברגת בורג פלסטיק קודח. אז מדובר בשיטת חיבור נפוצה בעולם הפלסטיקה. כאשר בטכניקה זו משתמשים בבורק קודח מיוחד לפלסטיק שמייצר את התבריג תוך כדי הברגה. מבנה הכריכות של הבורג תוכנן במיוחד כדי לייצר דפורמציה פלסטית בחומר תוך כדי הברגה, כך שמדובר בברגים שהם שונים בהשוואה לברגי עץ וברגי מתכת קודחים. למרות השוני, מבחינה פרקטית, באופן לא מקצועי, ניתן להשתמש גם בברגי עץ וברגי מתכת קודחים לחיבור חלקי פלסטיק וזאת בהתאם למידת הרגישות שלנו לכילטורים. אז לגבי הביצועים של בורג פלסטיק קודח, מבחינת חוזק התבריג, החוזק הוא נמוך. בשקף סיכום אנחנו נראה את הערכים עצמם כך שנוכל להשוות ולהבין עד כמה הוא באמת נמוך. מבחינת מחזורי הידוק ושחרור, הטכניקה לא מתאימה למחזורים רבים של הידוק ושחרור. יש לנו פה שחיקה גבוהה של התבריג, כאשר אנחנו משחררים ומהדקים שוב את הבורג. מבחינת נוחות ביצוע, זה תהליך שהוא פשוט וקל, רק נדרשת מאיתנו הברגה של בורג ישירות לחלק באמצעות מברגה. נציין שבחלקים שהודפסו בטכנולוגיית FDM, מומלץ לתכנן קדח מכין, שכולל מספר קליפות גבוה יותר, וזאת כדי להימנע מחדירה לאזור המילוי הפנימי, למעשה ה-in-fill, במהלך יצירת התבריג. עבור טכנולוגיית SLA או LFS, הטכניקה הזו דורשת תכונות מסוימות מהחומר, ולכן לא מתאימה לכל סוג חומר. לגבי מגוון החומרים של פורמלאפס, החומרים המתאימים הם Dוראבל וטף, מכיוון שאלו חומרים שיש להם אלסטיות מסוימת, שהם מתאימים לתהליך הזה, בחומרים אחרים הם עלולים להיסדק כתוצאה מהברגה. מבחינת כשל אופייני, אז מה שיגרם כתוצאה מהפעלת עומס גבוה אה, זה למעשה גזירה של התבריג שנוצר בתוך החלק. אוקיי, אז הטכניקה הבאה שנדבר עליה היא הברגת בורג מכונה ישירות לקדח מכין. הבורג הזה שרואים כאן זה למעשה בורג מכונה, זה לא בורג קודח. אה, בטכניקה הזאת שהיא קצת מחולתרת אבל מבחינה פרקטית אה, היא שימושית מאוד. יצירת התבריג מתבצעת באמצעות הברגת הבורג ישירות לקדח, ללא שום הכנה מוקדמת. הדבר אפשרי מכיוון שהבורג עשוי מפלדה, שהיא קשה וחזקה, בעשרות מונים בהשוואה לפלסטיק, ועל ידי שימוש במברגה וכוח, אנחנו מאלצים את הבורג להתברג ולנוע לתוך הקדח, ועל הדרך יוצרים סוג של תבריג. לגבי הביצועים של הטכניקה הזו, מבחינת חוזק התבריג זה אולי קצת מפתיע, אבל החוזק הוא בינוני, כלומר גבוה יותר מהטכניקות שראינו עד כה. מבחינת מחזורי דוק ושחרור, הטכניקה מתאימה למספר נמוך מאוד של מחזורים, מכיוון שהתבריג שנוצר הוא לא אידיאלי, ויש חיכוך גבוה מאוד בין הבורג לתבריג. ניתן ממש להרגיש את החום שנוצר תוך כדי הברגה, ולכן כאשר יוצרים את התבריג הזה, התהליך צריך להתבצע באופן איטי יחסית כדי למנוע עיוות טרמי של החלק. מבחינת נוחות ביצוע, מדובר בתהליך שהוא קל ופשוט לביצוע, מה שנדרש מאיתנו זה רק לתכנן קדח מתאים עם עפיצות מתאימה, כך שהבורג ייכנס במתחק המתאים. אם נתכנן קדח שהוא גדול מדי, כמובן שהטכניקה לא תעבוד, ואם נתכנן קדח שהוא קטן מדי, יהיה בלתי אפשרי להחדיר את הבורג מכיוון שמדובר בבורג מכונה. ולא בבורג קודח, אין לו את המקדח הזה בקצה, ולכן החלק הטריקי פה הוא למצוא את המידה המתאימה, שזה בדרך כלל נעשה באופן אמפירי. כשל אופייני הוא גזירה של התבריג תחת עומס, ושחיקה של התבריג בשימוש חוזר. בנוסף, לפעמים הבורג ננעל במקומו וקשה לחלץ אותו, בגלל העיוותים הטרמים שנגרמים בתהליך יצירת התבריג, ובגלל העפיצות מדחק שהיא מאוד לוחצת על הבורג. אז לא מדובר בשיטה המקצועית ביותר, אבל למרות זאת זו שיטה שכדאי להכיר והיא שימושית מאוד. אוקיי, okay, אז הטכניקה הבאה שנדבר עליה מבוססת על שימוש באינסרטים שמוחדרים לחלק באמצעות חום. שיטה זו נפוצה מאוד בעולם הפלסטיקה, והיא טכניקה מקצועית ליצירת תבריגים בחלקי פלסטיק. בטכניקה זו אנו יוצרים תבריג בחלק פלסטי על ידי החדרה של אינסרט מתכתי, נקרא באופן מקצועי תותב הברגה, באמצעות חימום מקורי של האינסרט באמצעים שונים, תכף נפרט. החימום מאפשר לבצע דפורמציה פלסטית לחלק תוך כדי החדרת האינסרט ישירות לקדח, באופן כזה שיוצר חיבור חזק מאוד בין האינסרט לחומר שממנו עשוי החלק המודפס שלנו. בתנאי שעשינו את התהליך בצורה נכונה. את החימום של האינסרט ניתן לבצע בכמה דרכים, דרך אחת היא שימוש במלחם עם ראש מיוחד, ועל ידי מגע של ראש המלחם באינסרט שעשוי לרוב מפליז, שזו מתכת עם הולכה טרמית גבוהה מאוד, האינסרט מתחמם ומחמם את הפלסטיק שמקיף אותו לטמפרטורה גבוהה, כך שניתן להחדיר את האינסרט לקדח. ברגע שהאינסרט מתקרר, למעשה האינסרט ננעל בתוך הקדח. אפשרות נוספת להחדרת האינסרט לחלקי פלסטיק, במקום שימוש במלחם, היא שימוש באקדח אולטרסוני. למעשה, האקדח מעביר ויברציות בתדר גבוה על האינסרט, ויוצר חיכוך שמחמם באופן מקומי את אזור הפלסטיק סביב האינסרט, ובכך מאפשר החדרה של האינסרט לקדח, וביצוע תפורמציה פלסטית במהלך ההחדרה. המבנה של האינסרט הוא כזה שמבחוץ הוא מכיל פאטרן חיצוני משונן והקדח הפנימי מכיל תבריג במידה סטנדרטית בהתאם למידת הבורג הרצויה. לגבי הפאטרן החיצוני קיים מגוון של צורות ואני לא אעסוק בהבדלים כרגע. מבחינת תכן יש צורך לבצע תכן מתאים בחלק כך שהקדח יתאים למידות האינסרט וצריך להיות עמוק מספיק כדי לאפשר זרימה של חומר שעבר דפורמציה פלסטית. בתמונה ניתן לראות שאורך האינסרט מסומן ב-L ועומק הקדח מסומן ב-A כפול L, כלומר העומק של הקדח חייב להיות ארוך יותר לעומת האינסרט, כאשר בדרך כלל התוספת היא פסיעת הבורג כפול 2. האזור סביב האינסרט חייב להיות עבה מספיק, לפחות פי 2 מקוטר האינסרט. לגבי מידות מדויקות יותר צריך להתייחס לדיזיין גייד של יצרן האינסרט. באופן כללי ההחדרה של האינסרט משפיעה מאוד על הביצועים שלו ולכן נדרשת מיומנות. אנחנו לא נעסוק בכל הקשיים בתהליך אבל נציין את העיקריים שבהם. בתהליך ההחדרה יש קושי בשמירה על קונצנטריות בין הקדח לבין האינסרט ולכן מומלץ להשתמש בכלי עזר כדוגמת פרס שיאפשר לנו תנועה אנכית מדויקת מבלי שיהיה לנו זריקה לצדדים של האינסרט. עוד טיפ נוסף, מיד אחרי שמסיימים להחדיר את האינסרט, משתמשים בפלטה מתכתית שטוחה ולוחצים את המישור העליון של האינסרט כדי למנוע ממנו לצוף כלפי מעלה. בחומרים תרמוסטיים לא ניתן לבצע דפורמציה פלסטית באמצעות חום, ולכן החלופה היא לשתול אינסרטים באמצעות דבק או להשתמש באינסרטים שנפתחים תוך כדי הברגה, בדומה לעיקרון של דיבל. אוקיי, okay, טכניקה נוספת של שימוש בתותב הברגה היא insert Helicoil. insert Helicoil זו טכניקה שבדרך כלל שמורה למתכות ולא לפולימרים, ולכן אנחנו רק נציין אותה באופן כללי, ולא נכלול אותה בטבלת הסיכום של הטכניקות השונות. אז מה זה Helicoil? כאמור, מדובר בתותב הברגה מתכתי שמושכל לתוך קדח שכבר יש לו תבריג. כלומר, בכדי להחדיר היליקויל לקדח, אנחנו ראשית חייבים ליצור תבריג באמצעות מברז מיוחד שמותאם למידת ההיליקויל. אז מה ההיגיון בזה? תותב הברגה היליקויל למעשה משפר מאוד את החוזק של התבריג. מה שקורה בתבריג מבחינת פילוג עומסים זה שההתפלגות היא אקספוננציאלית, כך ששתי הכריכות הראשונות נושאות ברוב העומס. ניתן לראות זאת פה בתמונה, זה תבריג רגיל, זה תבריג היליקואל, אנחנו רואים ששתי הכריכות הראשונות של התבריג נושאות ב-75% מהעומס. על ידי שימוש בהיליקואל, העומס מתפלג בצורה מאוזנת יותר על פני מספר כריכות גדול יותר. בנוסף, היליקוייל מגדיל את כמות מחזורי ההידוק ושחרור ושימושי מאוד במתכות כגון אלומיניום שנחשבות למתכות יחסית רכות. שימוש נוסף בהיליקוייל הוא לצורך תיקון תבריג מתכתי שנהרס. אנחנו לא מעוניינים להיפטר מכל החלק רק בגלל תבריג אחד, תקול, אז כדי לתקן את התבריג אפשר לקדוח אותו, להבריז אותו, להשחיל לתוכו insert helicoil ולהחזיר בדיוק את אותה מידת הבורג המקורי. לגבי הביצועים של הטכניקה הזאת, מבחינת חוזק התבריג, כאמור מדובר בחוזק גבוה מאוד, למעשה כנראה overkill לפולימרים. מבחינת מחזורי הידוק ושחרור, הוא מתאים למספר גבוה מאוד של מחזורים, כי זה בעצם תבריג מתכתי שעשוי בדרך כלל מפלדה. מבחינת נוחות ביצוע, אז מדובר בתהליך יחסית מורכב. שדורש שימוש בכלים מיוחדים ודורש זמן עבודה. לכן השימוש בתבריג היליקול הוא יחסית נדיר בחומרים פלסטיים והוא נפוץ מאוד בחומרים התחתיים כגון אלומיניום. אוקיי, okay. הטכניקה הבאה שנדבר עליה היא יצירת תבריג באמצעות שימוש במברז. למעשה הטכניקה הזו נפוצה מאוד בעולם המתכות וניתן להשתמש בה גם בחומרים פולימריים. בטכניקה זו מדפיסים מודל עם קדח מכין בגודל סטנדרטי, בהתאם לטבלה או על ידי שימוש בפונקציית Whole Wizard בתוכנת SolidWorks. לאחר ההדפסה משתמשים במברז סטנדרטי ליצירת התבריג, כאשר ההברזה מתבצעת על ידי חיבור המברז לכלי מיוחד, שנקרא ראש למברז, ובאופן ידני מסובבים את המברז ומחדירים אותו לקדח. הוא למעשה יוצר את התבריג בדומה לקדיחה. זו גם הטכניקה המועדפת עליי, מכיוון שהתבריג שנוצר הוא איכותי ומדויק, החוזק שלו גבוה, והתהליך יחסית פשוט לביצוע, אם כי גוזל זמן עבודה. מכיוון שצריך לרתום את החלק כך שלא יזוז במהלך ההברזה, צריך לשמור שהמברז יהיה קונצנטרי לקדח, בעיקר בהתחלה, וצריך לבצע את התהליך מספיק לאט כדי לא לגרום ליבוא טרמי. בנוסף, הטכניקה הזו יחסית סלחנית לקוטר הקדח שהודפס בפועל, מכיוון שגם אם הקדח יצא קטן מדי, מכיוון שמדובר בחומר פלסטי רך בהשוואה למברז שעשוי מפלדת כלים קשה, המברז כבר יפלס את דרכו וירחיב את הקדח. כמובן שאם הקדח גדול מדי, זה לא יעבוד. בטכנולוגיית FDM מומלץ להדפיס את הקדח עם מספר קליפות גבוה יותר, כדי לא לחדור לאזור האינפיל במהלך ביצוע ההברזה. בטכנולוגיית SLA-L0, הטכניקה הזו דורשת תכונות מסוימות מהחומר, ולכן לא מתאימה לכל סוג חומר. מתוך מגוון החומרים של פורמלאפס, החומרים המתאימים ביותר הם tough ו-durable. אוקיי, אז הטכניקה האחרונה שנדבר עליה היא שימוש באומים. שימוש באומים להידוק ברגים זו טכניקה טריוויאלית, מתבקשת ויעילה מאוד ולכן נפוצה ושימושית מאוד. בטכניקה זו משתמשים באום סטנדרטי בהתאם למידת הבורג כדי ליצור תבריג שמאפשר הידוק של הבורג כנגד מישור מסוים. נחלק את זה לשני מקרים. מקרה אחד שבו האום בולט וחורג מגבולות החלק, נקרא לזה פלאש, ומקרה נוסף שבו האום כלוא בתוך החלק, כך שהוא איננו חורג מגבולות החלק, נקרא לזה קפטיב. עבור המקרה שבו האו"ם חורג מגבולות החלק, היתרון שלא נדרשת הכנה מוקדמת, והיישום הוא פשוט ומהיר מאוד. אך לצורך הידוק הבורג, נאלץ להשתמש בכלי נוסף, לדוגמה מפתח פתוח או בוקסה, כדי לתת קונטרה ולהחזיק את האו"ם במקומו במהלך הידוק הבורג. במקרה שהאו"ם כלוא בתוך החלק, היתרון הוא שלא נדרש שימוש בכלי נוסף להידוק, אך זה דורש מאיתנו לתכנן מקום לאום בשלב תכנון החלק. לגבי הביצועים של הטכניקה הזו, אז בשני המקרים מדובר בתבריג בעל חוזק גבוה מאוד, כאשר יש יתרון למקרה מסוים, ואנחנו נראה את זה בשקף הסיכום. מבחינה סטטיסטית, כשל בכריכות של הבורג אמור להיות זהה לכשל בכריכות של האום, כך שהחוזק הוא גבוה מאוד. ולכן החוליה החלשה והכשל האופייני במקרים של חלקים פולימריים הוא שהאזור שעליו לוחץ האו"ם נכשל ולא התבריג. ולכן חשוב להשתמש בשייבות כדי לפזר את העומס על פני שטח גדול יותר. מבחינת מחזורי הידוק ושחרור, האו"ם הוא תבריג מתכתי עשוי פלדה ולכן מספר המחזורים הוא גבוה מאוד. נציין כי בטכנולוגיית FDM ישנה אפשרות לכלוא אום בתוך החלק, וזאת על ידי השעיית פעולת ההדפסה, הטמעה של האום בתוך חלל שתוכנן במודל הקד, וחזרה להדפסה. אז הגענו לחלק המסכם, שבעצם משווה בין טכניקות החיבור שסקרנו. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל לכל אורך המצגת היה ניתן לראות מודל מודפס שחוזר על עצמו, כאשר ההבדל הוא בטכניקת החדרת הבורג למודל. המודל הזה הוא מודל שנבדק בניסוי על ידי יצרנית המדפסות תת מימד פורג'ט. במערכת הניסוי המודל הודפס במדפסת FDM מתוצרת פורג'ט מהחומר אוניקס שזה למעשה ניילון 6 משולב בסיבי פחמן קצוצים. אל המודל הוברג בורג M6 סטנדרטי במגוון טכניקות שציינו במהלך הסקירה. המודל הועמס על ידי מכונת מתיחה סטנדרטית ונרשמה נקודת העומס המקסימלי. כך נראית מערכת הניסוי. ניתן לראות את התפסניות של מכונת המתיחה. המודל המודפס מקובע ורתום לתפסנית התחתונה. התפסנית העליונה מפעילה עומס מתיחה על הבורג, כאשר העומס מועבר לבורג על ידי מתאם. עומס המתיחה הופעל בקצב איטי מאוד, 7 מילימטר לדקה. בכדי לדמות יותר עומס סטטי ולא דינמי. בכל ניסוי התקבל גרף שמתאר את התארכות המודל כתלות בעומס המתיחה שהופעל ונרשמה נקודת העומס המקסימלי. אז בואו נראה את תוצאות הניסוי בשקף הבא. אוקיי, אז להלן המסקנות מהניסוי. עבור טכניקת אינסרט חום מתקבל העומס הגבוה ביותר. 3191 ניוטון, שזה שקול ל-319 קילוגרם. הכשל שהתרחש בניסוי הוא כשל של האזור סביב האינסרט. ניתן לשפר את החוזק במידה וממקמים את האינסרט בגב החלק. נציין שדגם ששוריין בסיב פחמן רציף הגיע לערכים גבוהים הרבה יותר, 7,280 ניוטון, שזה 220 אחוז יותר לעומת החלק הלא משוריין, ככה שעל ידי שריון של חלקים ניתן לשפר משמעותית את החוזק שלהם. לגבי טכניקת הברזה, מתקבל חוזק גבוה מאוד, 3064 ניוטון, והוא מתאים למספר בינוני נמוך של מחזורי הידוק ושחרור. הכשל שהתרחש הוא כשל של גזירת כריכות התבריג בחלק. לגבי טכניקת אום בולט, מתקבל חוזק גבוה מאוד, 2957 ניוטון, הטכניקה הזאת מתאימה להרבה מחזורי הידוק ושחרור. הכשל שהתרחש בניסוי הוא כשל של אזור סביב האו"ם. לגבי טכניקת הברגת בורג מכונה ישירות לקדח, התקבל בניסוי חוזק בינוני, 2676 ניוטון, והטכניקה הזאת לא מתאימה למחזורי הידוק ושחרור רבים. הכשל שהתרחש הוא כשל של כריכות התבריג בחלק. לגבי טכניקת אום קלו, התקבל בניסוי חוזק בינוני, 2,566 ניוטון, והטכניקה מתאימה למחזורי דוק ושחרור רבים. הכשל שהתרחש הוא כשל של החלק באזור סביבת האום, ונשים לב לפרט מעניין שהתקבל ערך נמוך יותר לעומת טכניקת האום הבולט. זאת מכיוון שבטכניקה זו השקע שתוכנן להכיל את האום למעשה גורע חומר מהחלק, ויש פחות חומר שמתנגד לעומס. בטכניקה זו גם לא ממש ניתן להשתמש בשייבוט, ולכן שטח המגע של האום והחלק קטן יותר לעומת הטכניקה שבה האום לא כלוא. לגבי הטכניקת תבריג מודפס, התקבל בניסוי חוזק נמוך, 2,232 ניוטון. הכשל שהתרחש הוא כשל של כריכות התבריג המודפס, וטכניקה זו מתאימה למעט מחזורי דוק ושחרור. לגבי טכניקת בורג קודח פלסטיק, התקבל חוזק נמוך מאוד, 1,778 ניוטון, שזה בקירוב מחצית מהחוזק של תבריג אינסרט חום. הכשל שהתרחש הוא כשל של גזירת התבריג שנוצר בחלק, וטכניקה זו מתאימה למעט מאוד מחזורי הידוק ושחרור. אז לסיכום, סקרנו את הטכניקות השונות ולמדנו את היתרונות והמשמעויות של כל אחת מהן. אישית, אני משתמש בכל הטכניקות בהתאם לייעוד החלק המודפס. כאשר אני מעוניין שהחלק יהיה מקצועי ופונקציונלי ככל הניתן, אז אני כנראה אשתמש באינסרט חום. כאשר אני מעוניין לייצר אב טיפוס חשוני, כנראה שישתמש בהברזה או באומים. אוקיי, okay. אז נעבור לחלק האחרון של ה שבו נעסוק בקצרה בדבקים נפוצים לחיבור חלקים מודפסים. הדבקה היא דרך נוחה, מהירה וגם טובה לחיבור חלקים מודפסים, כאשר אין צורך להפריד בין החלקים, והחיבור הוא תמידי. סוג הדבק הראשון שנדבר עליו הוא סוג דבק שכולנו מכירים בשמות כגון דבק מהיר, סופרגלו או דבק שלוש שניות, כאשר השם המקצועי יותר הוא דבק CA, כי זה דבק שמבוסס על מרכיב אחד ועיקרי שנקרא אתיל סייאנו אקרלייט, יכול להיות שאני לא אומר את זה נכון. ההבדל בין סוגי הדבקים הוא בריכוז מרכיב ה-CA ותחולה של תוספים שנועדו להאריך את חיי המדף של הדבק מרגע הפתיחה. דבק CA מקנה הדבקה חזקה ומהירה מאוד. ברגע שמורחים אותו, הוא למעשה מגיב עם הלחות שבאוויר ומתמצק כבר בטמפרטורת החדר. כאשר מורחים אותו על משטח, הוא נכנס בין כל החריצים שבמשטח. אם נסתכל על משטחים במיקרוסקופ, אנחנו נראה הרים ועמקים, בהתאם לדרגת טיפ פני השטח. כאשר הדבק מתמצק, הוא בעצם יוצר שכבה פולימרית שמקשרת בין ההרים והגבעות של שני המשטחים שהוא מדביק. הדבקים מגיעים בצמיגויות שונות, חלקם נוזליים יותר וחלקם ג'לים יותר, ככל שהדבק נוזלי יותר, בדרך כלל גם קצב ההתמצקות שלו מהיר יותר. ניתן לזרז את קצב ההתמצקות באמצעות שימוש בספרי זרז, ושיטה נוספת היא להשתמש באבקת סודה לשתייה. דבק CA מתאים למגוון רחב של משטחים, כגון פלסטיק, עץ ומתכת, והבשורה הטובה שהוא נדבק טוב לכל המשטחים האלו. החסרונות של דבק CA הם אחד שהוא משאיר שיירים בצבע לבן באזור ההדבקה, תופעה שנקראת קיפהון, למעשה זו תגובה מהירה של הדבק עם הלחות שבאוויר. מידת האפקט תלויה גם בסוג הדבק. חיי המדף שלו קצרים לאחר הפתיחה ולכן בדרך כלל הוא נמכר בשפורפורות קטנות. מומלץ לאחסן אותו בקירור בטמפרטורה בין 2 ל-8 מעלות צלזיוס ולהפשיר אותו לטמפרטורת חדר בסמוך לשימוש. העמידות הטרמית שלו לא מאוד גבוהה, בערך 120 מעלות צלזיוס, והעמידות כימית שלו בפני סולבנטים יחסית נמוכה. בנוסף, הוא עלול לגרום לסדקים בפולימרים מסוימים, ולכן יש לבחור בקפידה את סוג הדבק בהתאם לסוג החומר אותו נרצה להדביק. מבחינת שימוש נכון, לפני הדבקה, מומלץ לשייף את המשטחים ולנקות אותם כך שלא היו שמנוניים. כמובן שמומלץ לעבוד בזהירות עם דבק CA מכיוון שהוא ידוע לשמצה בכך שהוא מדביק אצבעות מהר מאוד. אם זה קרה לכם אז תדעו שניתן לנטרל את ההדבקה באמצעות הציטון ושטיפה במים חמים עם סבון או באמצעות חומר מנטרל ייעודי נקרא cad דיבונדר שלמעשה החומר הזה מתאים יותר כאשר אנחנו רוצים לנטרל הדבקה של רכיבים, של חלקים שאנחנו לא יכולים לשטוף אותם במים חמים וסבון. אוקיי, okay. אז הדבק הבא שנדבר עליו, ולמעשה האחרון במסגרת הוובינאר, הוא דבק אפוקסי. דבק אפוקסי הוא דבק דו-רכיבי. רכיב אחד הוא השרף, ורכיב שני הוא המקשה. הדבק מגיע בשתי תאים נפרדים. וכאשר אנחנו משתמשים בדבק ורוצים שהוא יתמצק, אנחנו מערבבים בין שתי הרכיבים, ובכך מתחילים את תהליך ההקשייה של הדבק. הרכיב המקשה יוצר צילוב בין השרשראות של השרף, שהם קשרים קובלנטיים חזקים, וגורם להיווצרות של מבנה חזק וקשיח. ההדבקה היא חזקה מאוד, ומתאימה לעומסים דינמיים כגון ויברציות ואימפקט. דבק אפוקסי מתאים למגוון סוגי משטחים, אבל בעיקר מצטיין בהדבקה של מתכות, ופחות טוב בהדבקה של פולימרים, ולכן לא כל סוגי דבקי האפוקסי מתאימים להדבקה של פולימרים, ויש לבדוק שאכן סוג האפוקסי שאנו רוכשים מתאים להדבקה של פולימרים, ובפרט לסוג הפולימר אותו נרצה להדביק. זמן ההקשיה הוא יחסית ארוך, ולפעמים נדרשים מספר ימים עד אשר הדבק מגיע לשיא חוזק ההדבקה שלו. כאשר מדובר בתהליך שהוא תלוי טמפרטורה, כך שאם הטמפרטורה לא גבוהה מספיק, ייתכן שהדבק לא יימצא את מלוא פוטנציאל הקשייה שלו. יש גם יתרון לזמן הקשייה ארוך, זה שניתן למרוח את הדבק, להצמיד את החלקים, ולבצע תיקונים וכוונונים תוך כדי, לפני שהוא מתמצק. יתרונות נוספים של דבק אפוקסי, קודם כל הוא מתאים לשימוש גם כחומר מילוי וציפוי, יש סוגים עם שקיפות גבוהה מאוד. יש לו עמידות טובה בפני כימיקלים וכיי מדף ארוכים, גם לאחר הפתיחה. מבחינת שימוש נכון, לפני ההדבקה יש לשייף את שני המשטחים ולאחר מכן לנקות עם אלכוהול IPA. יש להצמיד את המשטחים זמן ממושך ולאפשר לדבק מספיק זמן כדי להתייבש. לסיום, נציין שישנם סוגים נוספים של דבקים, לדוגמה דבק סיליקון, דבק פוליוריטן, דבק UV, ועוד. במסגרת הוובינר עסקנו בשתי סוגים נפוצים מאוד שכדאי להכיר אותם. אני מקווה שהחכמתם ולמדתם דברים חדשים במסגרת הוובינר. אני פתוח לשמוע מכם באילו טכניקות אתם משתמשים לחיבור חלקים מודפסים ומה עובד לכם הכי טוב. אוקיי, okay, אז uh, תודה לכולכם. Uh, אני אתייחס uh, לשאלות שלכם. Uh, עלו uh, לא מעט שאלות במהלך הוובינר. אז אני אקריא אותם כדי שכולם יוכלו לשמוע, ותוך כדי אתם מוזמנים לכתוב שאלות. אז קודם כל, מבחינת מה שעניתי כבר ב-Q&A, אני לא יודע אם כולכם שמתם לב, שאלו אותי לגבי הדפסת תבריגים קטנים, האם זה מעלה את זמן ההדפסה, ואם באמת אפשר לקבל תבריג פונקציונלי שאפשר להכניס את הבורג ולהתחשב בכל הנושא של התכווצויות שמתרחשות במהלך הדפסה. התייחסו פה בעיקר לטכנולוגיית FDM. אז התשובה היא שכן, אפשר להדפיס בעצם תברגים בטכנולוגיית FDM, דברים שהם נפוצים, עושים את זה. כן צריך להתחשב במרווחים שנוצרים, ולכן בדרך כלל... באופן אמפירי אנחנו יודעים את המרווח הזה, לדוגמה אנחנו מדפיסים איזשהו מודל ווחן שמכיל את התבריגים, מנסים להכניס את הבורג ואז יש לנו איזשהו נקודת מוצא, על האם אנחנו צריכים טיפה להגדיל את הקדח או טיפה להקטין. יש סרטון שהעלינו לערוץ היוטיוב שלנו, שמסביר כיצד מתכננים תבריג בתוכנת סוליד ושם אני מתייחס גם למרווח הנדרש. כי בעצם בתכנת SolidWorks יש לנו כבר פיצ'ר שהוא מגדיר לנו את הטולרנס הזה. יש שם לוס, נורמל ופיט, אז אם אנחנו משתמשים שם בפיצ'ר של הנורמל, זה בדרך כלל ברוב המקרים די קולע, אבל שוב, זה בדרך כלל כוונון שצריך לעשות אותו. לגבי זמן הדפסה, אם ההשוואה להדפסה של צילינדר פשוט לעומת צילינדר עם תבריג, לדעתי זה משהו שהוא זניח, וגם אפשר לראות את זה בסלייסר, בסימולציה שלפני הדפסה, לראות בדיוק מה ההשפעה של הזמנים. אוקיי, okay. אז שאלה נוספת שעלתה, קדח הכנה למברז לא דורש התערבות בתוכנת הסלייסר בשביל ליצור עובי דופן גדול יותר. שאלה של אורן. אז כן, ואני חושב שגם התייחסתי לזה במהלך הוובינר, שאם אנחנו מדפיסים בטכנולוגיית FDM, קדח שאחר כך אנחנו נעשה לו אה, הברזה, אז אנחנו בדרך כלל צריכים להעלות את, את מספר הקליפות. אה, נניח אם הגדרת ברירת מחדל זה שתי קליפות והדיזה שאנחנו מדפיסים היא 0.4 מילימטר, זאת אומרת שיש לנו שם עובי דופן של 0.8 מילימטר, וזה לא מספיק אה, כתלות בגודל התבריג. אה, אם זה M3 אז זה מספיק, אבל אם זה M8 אז זה לא מספיק, ולכן כן, מומלץ אה, לשנות, להגדיל את מספר הקליפות. לאחר מכן אורן שאל אותי גם אם אפשר לעשות את זה מקומי, את ההגדלה של מספר הקליפות. אז יש סלייסרים שהם תומכים ובעצם מאפשרים ביצוע של מודיפייר מקומי ולהגדיר את מספר הקליפות פר קדח מסוים, פר אזור מסוים, אבל באופן כללי להעלות את מספר הקליפות לכל החלק, כן, זה גם נדרש ומומלץ. עוד שאלה נוספת לגבי חוזק בין תבריג של PLA לתבריג ABS. אז כן, מי הסתם, בגלל שמדובר בחומרים שונים, עם תכונות מכניות שונות מאוד, ה- PLA הוא חומר מאוד פריך, לעומת ה-ABS, שיש לו חסינות לשבר יותר טובה, ב-ABS יש איזושהי מגרעה של הידבקות אה, אה, שכבתית מאוד חלשה, אז אני לא אכנס לזה ממש אה, אה, כהשוואה אה, מספרית, כי לא בדקתי באחוזים מה ההבדלים, אבל כן, יש אה, הבדלים בחוזק. זה משהו שבאמת צריך לבדוק ממש לעומק כדי לדעת עד כמה, אבל כן, יהיה הבדלים. כמה שהחומר הוא, יש לו חסינות לשבר יותר טובה, ככה התבריג שלו יהיה יותר טוב. רמי שאל, האם ניתן להחדיר אינסרט בדחיקה ולא בחום? אז כן, יש אינסרט שהוא נכנס בלחץ, זה אכן בשימוש. זה מתאים לחומרים מסוימים, מכיוון שהלחץ בהחדרה של האינסרט עלול ליצור סדקים בחומרים פריחים. אז בחומרים שהם יותר חסינים לשבר, יותר אלסטיים, אז כן, בהחלט משתמשים בזה, וזה ניתן לביצוע. אורן עוד שאל, האם באופן כללי בכלל שווה לבצע הברזות או הברגות ב-PLA? אז כן, למרות ש-PLA יש את החסרונות שלו, שהוא פריח, יש לו עמידות טרמית נמוכה. שזה יוצא הרבה בעיות בנושא של תבריגים, עדיין משתמשים בזה, אפשר לעשות תבריג מודפס, אפשר לעשות תבריג עם אברז, צריך לעבוד מאוד לאט עם אברז, כי הוא ימיס, את ה... יתיך את התבריג תוך כדי, אבל כן, זה אפשרי, ועושים את זה. בואו נראה שאלות נוספות שעלו. אורן שואל האם אפשר להשתמש בדבקי לוקטייט אנאירובים להדבקה של פולימרים? אני מניח שאתה מתכוון ללוקטייט ששמים לתבריגים, או שעושים עם זה כל מיני אטמים, גסקטים, אז אני לא יודע, לא ניסיתי ספציפית את זה, אבל כל דבק שמשתמשים צריך לקרוא לאיזה פולימרים הוא מתאים, לאיזה משטחים הוא מתאים, כי באמת לא תמיד זה מתאים, אז צריך לבדוק את זה באופן נקודתי. אור שואל חיבור חלקים עם עט תלת מימד. אז כן, יש uh, טכניקה נחמדה של uh, חיבור חלקים באמצעות מילוי. Uh, בעצם לוקחים uh, uh, -ממד, את תלת-מימד וממלאים את הגאפ הזה שנוצר uh, בין החלקים. אפשר לעשות פאזות גם בחיבור בין שתי החלקים, מי שלא יודע זה צ'מפר, זה כזה זווית. עושים פאזות בין שתי החלקים ואז ממלאים. זה נראה כמו uh, תפר היתוך כזה, סוג של. Uh, וכן, זה עובד, אבל נראה לי שזה בעייתי לחדור לעומק עם זה. זאת אומרת, החיבור הוא רק... Uh, היקפי שם, אז uh, אני לא יודע עד, עד כמה זה טוב לחלקים עבים, אבל לחלקים שהם דכי דופן, כן, אפשר לעשות את זה, אפשר להשתמש. Uh, עוד שאלה שעלתה, מרק, במידה ואני רוצה לשלב חלק מרוכב עם חלק מתכתי כדי ליצור חלק אידיאלי פונקציונלי, איזה חלק, איזה טכניקה תתאים? שואל לגבי מרקפורדשט. אז כן, למעשה במרקוורג' שאנחנו די מעודדים אפילו את השימוש בחלקים היברידיים. חלקים היברידיים זה בעצם שילוב של החלקים פולימריים וחלקים התחתיים, ובעצם אנחנו מנצלים את הפונקציונליות של שני העולמות ומקבלים חלקים עם תכונות מכניות גבוהות מאוד. למעשה במרקוורג' אנחנו מדפיסים חלקים שהם גם חלקים מרוכבים. יש בפנים סיבים רציפים, ממש סיב ארוך. תקציבים ארוכים, יכולים להיות ממגוון סוגים, יכול להיות קרבון פייבר, יכול להיות זכוכית, וככה אנחנו מקבלים חלקים מאוד חזקים ומאוד קשיחים. אז כן, החיבור עם חלקים מתחתיים הוא פנטסטי. אנחנו גם נעלה בהמשך וובינר בנושא הדפסה של סיב רציף וטכנולוגיית CFF של מרקפורד, אז מי שזה מעניין אותו ורוצה לשמוע עוד, מוזמן להצטרף. אוקיי, okay, אני רואה שעלתה שאלה אה, לגבי איזה טכניקה מתאימה לשילוב היברידי. שילוב היברידי, למעשה שילוב אה, בין אה, חלק אה, פולימרי לחלק מתכתי, אז הש... הטכניקה היא ברגים, כי אם כבר אנחנו השתמשנו בחלק מתכתי, כנראה שאנחנו צריכים את התכונות אה, של חוזק ושל קשיחות, אה, ולכן הייתי משתמש בברגים עם אינסרטים, אה, זאת אומרת לעשות... אה, או, או באומים, אה, שראינו שאנחנו מקבלים שם חוזק גבוה. כדי שבאמת ננצל את התכונות של המתכת. אליסה שואלת, מה זה עת הדפסה תלת-מימד? אז 3 d Printing Pen זה בעצם עת, ממש משהו שנראה כמו עת כזה, הוא למעשה אקסטרודר. מצד אחד נכנס פילמנט, שזה חוט טרמופלסטי, מצד שני יש דיזה שמחוממת, העת הזה מזרים את החומר, מחמם אותו ומוציא... איזושהי עקבה אה, כזאת של אה, פולימר אה, בטמפרטורה שאפשר לעשות לה עיבוד אה, פלסטי, אפשר לעבד את הפולימר, וככה אנחנו בעצם יכולים ליצור סוג של הדפסת תלמדית באופן ידני, אה, כמו שאנחנו מציירים. אפשר לרשום פשוט ביוטיוב 3D פרינטינג פן, לראות אה, אה, כל מיני דברים שעושים זה. בעיקר זה לחובבים, זה לא נמצא בשימוש מקצועי, אה, אבל זה איזשהו אה, משהו נחמד שאפשר אה, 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 לעשות. אלכסיי שואל אותי איזה אינסרטים מומלץ להשתמש בעבודה עם PLA. אז יש כל מיני גיאומטריות של אינסרטים, יש שברון לייק, שזה כמו משולשים כאלו, יש אינסרטים שהם עם קנורלינג, זה כמו דיימון כזה, פאטרן יהלום מסביב, יש כל מיני גיאומטריות. בעיקרון ל-PLA בכל מקרה, אנחנו לא מדברים על חוזק מאוד מאוד גבוה, אבל אין איזושהי השוואה, לפחות שאני ראיתי משהו שנותן איזו תשובה חד משמעית איזה גיאומטריה יותר טובה. אני מהמר על השברון, אבל אני לא ודאי לגבי זה, ובעיקרון כל אינסרט של חום שמשתמשים בו יעשה עבודה די דומה לדעתי. ביקשו ממני רמי, ביקש האם תוכל להתייחס לחיבור של סנאפ. אז כן, אני לא יכול לגמרי להתייחס לחיבור של סנאפים כרגע, זה עולם ומלואו, וכל הטכן שלו זה גם כן משהו שהוא די מורכב, למצוא את ההובעים, אבל בעיקרון, מי שלא מכיר, חלקים של סנאפים זה כל מיני אוזניים כאלו, פינים כאלו, שיש בחלקי פלסטיקה שהם נכנסים אחד לשני, בדרך כלל יש כזה קליק שהם נתפסים. זה בעצם גיאומטריות מסוימות שמאפשרות לנו לחבר בין חלקים. מאוד מאוד שימושי בעולם הפלסטיקה. זה מאוד מאוד תלוי בתכונות של החומר, עד כמה זה אפשרי. כמה שהחומר הוא יותר פריך, ככה זה פחות אפשרי. ולכן צריך שהחומר גם יהיה לו אלסטיות מסוימת. אז זאת היא התשובה לגבי הסנאפים. אוקיי, שאלו אותי לגבי השליחה של המצגת. אז אנחנו מפרסמים את ההקלטה. של הוובינר, היא תעלה לערוץ שלנו ביוטיוב. לגבי השליחה של המצגת עצמה, בעיקרון לא תכננו להפיץ את זה, אבל מי שפנה אליי, אז אני אבדוק עם מחלקת שיווק אצלנו מה המדיניות, ואם אפשר לשלוח את המצגת ב-PDF, אז אני אשלח לכם, אבל ברמה עקרונית אנחנו לא מפיצים אותה ככה באופן גורף. אוקיי, okay, אז uh, אני רואה שאין עוד שאלות, עניתי על כל השאלות. אז זהו, תודה לכולם, תודה לכולכם שהשתתפתם. Uh, נתראה בוובינרים הבאים שלנו.